חתולים זה הכי טוב. הכי טוב, נכון. יאללה. אז אני עכשיו מרימה זה קלף. אתה צודק. אני מחליפה, לוקחת קלף? כן. מפה. לא, מפה. את עוזרת לסבא? יופי. אני רוצה אותו. אני רוצה. אז רגע, את חייבת לזרוק את הקלף הזה. לאמצע. כן, הוא לא טוב, אז אני יכולה לשים אותו פה? כן. את לא יודעת לשחק? הם כבר לימדו אותך, לא? כן. זהו, לא צריך יותר, כי התעכבנו ממש הרבה. אוי, תורך, לא משנה. תורך. תור סבא. עכשיו סבא. תוריד. יש לנו. לא, אסור להציץ, מה זה? למה את חייבת להציץ לו לא, בכל לא, הקלפים? היא לא הציצה, היא לא הציצה זה. אנחנו לא... זה סבא הציץ בטעות. זה לא משנה. הוא לא הציץ בזה. נו, איתמר שחק. סבתא, סבתא? לא להתעסק בטלפון. סבתא. עכשיו? כן, נו, אתה רואה. למה אתה חייב טוב, מקודם לוקחים שתכתוב את הקלף. משהו עליי? מה זה אכפת לך? טוב, אני רוצה כתוב לי שמשוך 2. אני רוצה שהיא תשחק. שמה אותו. די, אבל אני מסבירה. אני לוקחת מפה 2. כאילו לא מסביר. בכלל לא טובים, אני זורקת אותם.